הסיפור הזה נמאס על הערבים, הם מבינים שהעניין, מה שמכנים הפלסטיני, רק מזיק להם. היום לישראל יש נורמליזציה עם רוב המדינות המתונות, אנחנו מנהלים קשרים כלכליים, אנחנו מנהלים קשרים ביטחוניים, חלק ניכר מהדברים לא פומבי. זה לא מעניין אף אחד אבו מאזן, זה לא מעניין אף אחד עזה. העולם רואה את המציאות, רואה שנכנסים לשם מיליארדים של דולרים, לא קם בית ספר אחד, לא קם בית חולים אחד, לא קם מוסד חינוכי אחד, לא קם אוניברסיטה אחת, לא על חורבות נצרים ולא על חורבות היישובים אחרים. ולכן כל השקר הזה וכל ההונאה הזאת, בואו נשים את הדברים שוכל נדבר ברור, נגמר לעולם, גם נגמרה לו הסבלנות, גם לעולם הערבי נגמרה הסבלנות. ולכן אנחנו חיים כאן באיזה סרט, מפחידים את עצמנו, מאיימים על עצמנו ועושים פשרות עם עצמנו, והצד השני בכלל לא רוצה לא את טולקרם, לא את רמלה ולא את יריחו, הוא רוצה את תל אביב, את ירושלים ואת חיפה. ברגע שנבין את זה ונגיד להם לא יהיה, ונרגיש שאנחנו אומרים את זה בצורה אמיתית ואנחנו מאמינים בזה, גם יגדו החלומות, גם יהיה יותר ביטחון, ותוך עשור שניים גם ישכחו מכל הסיפור הזה.